גם היום שריפות בעוטף עזה, שדות עולים בלהבות, האש קילתה שטחים חקלאים באזור נחל עוז, כיסופים ובערי, מסע של התשה בעבור הכבאים ורכזי הביטחון ביישובים. נאלצים לדלג משריפה לשריפה ולהילחם באש שמביאים עמם עפיפוני התבערה מעזה. צנח חורוג פי מליונית אל-קודס. לשבאב יקונו מתווג'דין על חדוד לכבר, הסגר, לנסע, לשיוך. אנחנו מסירה ברוח שלמיה. ולכל מתיין הרוח. גם היום הצעירים העזתים עסקו בהכנות לשיגור העפיפונים לקראת ההפגנות מחר על הגבול, יום שישי האחרון של הרמדאן, קריאת כיוון לעוד נקודת סי בקמפיין תהלוכות השיבה, מה שזכה לכינוי מליוני התלקות. רغم الالم والجراح اللي احنا كل يوم بنمر فيه ما زالت بتزيدنا قوة. أنا والدة الشهيدة المسعفة رزان النجار وأنا بإذن الله رح أظلي أنا مستمرة ومشاركة في مسيرة المليونية إن شاء الله. وأن كما تشاهدون الطائرات الحربية تلقي مناشير في الأجواء. בצהל פיזרו היום קרוזי הזהרה לתושבי עזה שלא להתקרב לגדר, אל תיתנו לחמאס להשתמש בכם לצרכיו. מאחורי אינטרסים אלה עומדת איראן השיעית ששמה לה למטרה להבעיר את האזור, כך נכתב. ועוד בענייני איראן, מי שדאג לחכב היום על מסקי הטלוויזיה בעזה היה האיש הזה, עלי אכבר ולייתי, יועצו של חמינאי, מנהיגה רוחני של איראן. זורק עוד אש למחאה מחר בתזמון עם יום ירושלים העולמי שיציינו מחר בטהרן. ג'ומהוריית אל-אסלאמיית אל-איראניה التي تتصدر اليوم جبهة المقاومة تقف بصلابة وقوة دفاعا عن الشعب الفلسطيني في نضاله ضد ضد الكيان الصهيوني. تدعو حركة المقاومة الإسلامية حماس جماهير شعبنا في الضفة الغربية المحتلة إلى الزحف الهادر نحو القدس. استطاعت فصائل المقاومة الفلسطينية من خلال هذه الجولة أن تحمي هذه المعادلات وأن تحافظ على معادلة الردع المتبادل. עוד יום של הפגנות על הגדר, עד כמה יצליח חמאס לגייס את ההמונים ולהביא אותם אל הגבול, העצבים מתוחים גם פה, גם שם.